בוקר טוב, יום חמישי והטור הרביעי, תרשיש ושוהם וישפה. בפסוקים הקודמים ערוכים שמות האבנים על הסדר, אודם, פתידה וברקת, כלומר שתי מילים, פסיק, ואחר כך וו החיבור, נופך, ספיר ויהלום, לשם, שבו ואחלמה. בכולם קבוע וו החיבור רק בשם האחרון, בשמות ברקת, יהלום, אחלמה. יען כי הוא מחוקי הלשון, כי כשמונים שמות או פרטים אחדים, מחברים את השם או הפרט האחרון בוו החיבור. למשל, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. וכך, בפרשת ניצבים, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. בכולם בא וו החיבור רק בשם האחרון, אכן כן, והרבה כהנה. כמו במשנה בראש השנה, בארבעה פרקים בשנה העולם נידון, בפסח, בעצרת, בראש השנה ובחג. אם כן, בא וו החיבור רק בשם האחרון, והוא מונה כאן עוד רשימה, אני חוסך את הזמן. וכך נהוג בשפות חול, מצרפים לשם ולפרט האחרון אות החיבור אונד. והנה כאן בשלושת הפסוקים הראשונים באה לשון על סדר הקבוע. אודם, פתדה וברקת, נופך, ספיר ויהלום. אבל בפסוק שלפנינו כתוב שלא על סדר זה, אך בא וו החיבור גם בפרט השני, תרשיש ושוהם וישפה, במקום שיהיה כתוב תרשיש, שוהם וישפה. ויותר לפלא, כי בפרשת פקודי, בסדר העשייה, כתובים שמות אלה על סדר קבוע, תרשיש, שוהם וישפה. וקשה לומר כי כל זה בא שלא במכוון, וכי יכול להיות שהתורה לא מתכוונת, ודבר ידוע ומקובל כי כל אותיות התורה ואפילו הנקודות, באו בטעם ובחשבון מדויק. מה שנראה בזה על פי המבואר במסכת ברכות, תני רב עובדיה, כמי דרבה, ולמדתם אותם, שיהיה לימודך תם, ליתן רווח בין הדבקים. ענה רבה בתרי, כגון על לבבך, על לבבכם, כלומר בכל מקום שיש שתי אותיות דומות, על בכל לבבך, בכל לבבכם, עשב בשדך וכדומה. והביאור בזה הוא, כי כשהתיבה השנייה מתחילה באות כזו שהתיבה שלפניה נגמרת, ואינו משתדל לתת רווח ביניהם, הרי נראה ששתי התיבות נקראות כתיבה אחת, כמו על לבך, בכל לבך, וכן בכולם. ומובן הדבר, כי זהו בקריאה בעל פה. אבל כשאתה כותב, צריך ליתן נקר אחר, שלא לבלוע אות שבתחילת המילה השנייה. והנה כאן כתוב המילה שוהם, מתחיל בשין. באות הזו שהשם תרשיש נגמר, וכדי שלא לבלוע שין מן תרשיש או מן שוהם, ולא לטעות לקרות שניהם כשם אחד, לתכלית זו בא בשם שוהם וו החיבור, כדי לקרוא אותו ולהפריד אותו לעצמו יפה יפה. הוא מכוון היטב מה שהערנו, מה שבפרשת פקודי בא השם שוהם בלא וו החיבור, כי שם מדובר על עשייה, בעשייה לא שייך לטעות, אבל כאן לומדים את הנושא. אז מכיוון שלומדים את הנושא, צריך לכתוב את האות וו, יפה יפה. ולא ייזך החושן מעל האפוד, לדעת רש"י מקור המילה ייזך משפה הערבית, ועניינה דיחוי, ניתוק, עשרה. והכוונה כאן שלא יידח, ולא יסור לעולם החושן מעל האפוד, כי אם יהיו אחוזים וצמודים יחד. והרמב"ן ועוד מפרשים חקרו הרבה בביאור מילה זו. ולי נראה ביאור המילה פשוט מאוד. כי מצאנו בשפתנו כמה וכמה מילים אשר בא, פעם באו באות זין תחת דלת, מפני קרבת תמונתם, כלומר כי הצורה היא דומה. וכמו שכתב רש"י באיוב על לשון ימי נזעחו, פירש רש"י כמו נדעחו. לכן המילה לזרה, לדרה, לדיראון עולם, וואו. אם כן הוא מתברר דזרה ודרה הם שמות משותפים. וכן המילה נדר ונזר, וואו, אנחנו מסכת נזיר בימים אלה. מקור אחד להם. ביותר מתחלפים הדלת עם הזין במעבר המילים לארמית, כמו המילה זה, ובארמית דה. וכן בזהב, דהבה, זכר, דוחה. אם כן, ולכן כאן המובן ולא יזח, כמו ולא יידח. והכוונה שלא יידח לעולם החושן מן האפוד, רק יהיו דבוקים וצמודים יחד, כמו שכתבנו. ולא ייזך החושן מעל האפוד, כפי המתברר בספר העירים, מצווה זו שלא ייזך החושן מעל האפוד נוהגת רק בשעת העבודה. ואז יש בזה עונש מלכות, ולא שלא בשעת העבודה. ואינו מביא מקור לדבר הזה,
אמנם יש להעיר ולטעון כנגד חידוש משנה זו, חידוש זה ממשנה במכות. כי שם מדובר על אדם שחורש תלם אחד, ושם כתוב, למה, ולך, שם מונים שבעה, שמונה איסורים. שואלת הגמרא, ולך שובנה מהמזיח חושם לאפוד. כלומר, אם בשעת החרישה הוא מזיח החושם לאפוד, אתה רואה שם שהגמרא מבינה שבבית הקברות הוא יכול לחרוש ויהיה עם החושם מעל האפוד. ולפי היראים אין לב כזה, מכיוון שלפי היראים זה לא בשעת העבודה. אז רואים שהגמרא לפחות חשבה לא כמו היראים. בוקר טוב ושלום שלום.